לולו מתקל, גולדברג שולח את מיקי כהן קדימה, לולו מימינו, מיקי כהן משנה כיוון בצדק, עכשיו אלון נתן לביתה אולי, מחזיק קצת יותר מדי זמן, הוא סגור, ארז לולו ושאר! משה גריאני הוא הבועט, הוא מקבל את החיבוקים המגיעים לו, אבל גם ארז לולו שווה הרבה הרבה מחמאות. הנה, אלון נתן החזיק הרבה זמן בכדור. בסוף, איכשהו הכדור הגיע ללולו, כדור מצוין ונגיחה של משה גריאני, שאיננו מן הגבוהים בשחקנים, נגיחה מדויקת, מכניעה את אבי רן ורוני רוזנטל, שותף לעצב של קבוצתו לשעבר, כשהאוהדים של מכבי תל אביב בהמוניהם חוגגים ביציעים. סולומון מוניר. אבו קראט. רוילובסקי. עכשיו הזדמנות לארבלי. זי ארמלי עושה זאת. דקה 80, דקה 65 על השעון. זי ארמלי משווה לאחת אחת. הנה רוילובסקי מוסר. הכדור חולף לו בין שני מגנים. טעות שם של שימונוב. הזדמנות לארמלי והוא לא מחתים מול גינצבורג. אחת אחת. سيداتي سيداتي زاهي أرملي يسجل هدف التعادل لصالح مكابي حيفا فيشار شتايم أخط دكا 73 إلي دريكس قدر كور هاتل أو هديم ואין ספק שהייתה כאן טעות של ההגנה שהשאירה אותו חופשי לגמרי. בשחקן מסוכן כזה אסור להשאיר לבד. הנה השמירה של אוסמו לא הצליחה הפעם. דריקס ברגל שמאל מטעה את אבי רן. סוכן או לא, וזה יהיה תלוי הרבה בברלובסקי. כדורים לאמצע בטח שלא יעזור. ומה התופעה הזאת בדיוק? זה אחד שרוצה קצת פרסומת להופיע בטלוויזיה, ואין ספק שיטפלו בו טיפול הוגן והולם. טוב, זה קצת משחרר את המתח במגרש, אבל משחק הגמר הוא עניין רציני, ומכבי חיפה רוצה לחזור לתמונה. הכדור עכשיו אצל ברוילובסקי, ונשיא המדינה חיים הרצוג מעורב מאוד במשחק. ושאר! שאר של משה סלקטר. אבי גינצבורג מוכה על הלוח 2-2, זי ארמלי מחבק את האיש שכבש את שער השוויון, משה סלקטר, שנכנס כמחליף. את שלו הוא כבר עשה, את היומית שלו הרוויח. זי ארמלי כבש את השער הראשון לחיפה, הוא את השני. הנה הקשתה של מרילי, נגיחה חזקה מאוד, וידיו של בוני גינצבורג קצרות. דקה 86, 2-2. סולומון מוניר. ארמלי! כן! זי ארמלי! דקה 11 של ההערכה, זי ארמלי כובש שער מדהים, כמו בימים הגדולים שלו. הכדור הגיע אליו עכשיו מן האוויר. תראו את הביטה הזאת, תראו מה גינצבורג עושה. כמעט הגיע, הכדור בסוף נעצר לו ברשת, ומכבי חיפה מובילה 3-2, כשהכדור עכשיו אצל אלי דריקס.
הוא נחסר, עולה את הכדור יפה משמאל קרייס, עכשיו דריקס, איזה שער! אלי דריקס עם השער של זי ארמלי היה מדהים. הרי השער הזה אנחנו רואים רק בקטעים מאירופה. אלי דריקס משווה ל-3-3, איזה משחק דרמטי. הנה הכדור בא לו מאחור, גולדברג עצר אותו על החזה, העביר אותו עכשיו שמאלה אל קרייס, קרייס נוגע עכשיו את הכדור אל אלי דריקס, ותראו מה שהוא עושה, מספרת לאחור, ואבי רם מסתכל לאחור ורואה את הכדור בתוך הרשת, 3-3. סולומון מוניר, סיידתי, 3-3. אולי ההתקפה האחרונה במשחק, ואני חושב שלא, לא, השופט סיים. ובכן, משחק הגמר בין מכבי תל אביב לבין מכבי חיפה מסתיים אחרי 120 דקות בשוויון 3-3. אלי דריקס יושב לו לנוח, ועכשיו תהיה הכרעה אחרי שהשופטים יצליחו לארגן את השחקנים, תהיה הכרעה בביתות 11 מטרים, 5 ביתות לכל קבוצה לסירוגין. בסך הכל שלב ההכרעה בגמר 1987 בין מכבי תל אביב לבין מכבי חיפה מתחיל. הבועט הראשון מן הנקודה הלבנה, ציון מרילי מול בוני גינסבורג. והכדור בחוץ. זו התחלה רעה מאוד, התחלה צולעת למכבי חיפה. ציון מרילי בדרך כלל כל כך בוטח בעצמו, הוא יודע למקם את הכדור היטב, אבל הפעם בעיטה גבוהה מדי. ונראה מה יעשה אבירן עכשיו. והבועט מולו הוא אלון נתן. למכבי תל אביב, שהם למעשה 2-0 אם נביא בחשבון את ההחטאה של מרילי. זי ארמלי יהיה הבועט הבא מול גינסבורג. הנה הביתה המצוינת של אלון נתן. אסור לארמלי להחטיא. והצירה של גינסבורג, ואני חושב שמכבי חיפה בצרות. מכבי חיפה בצרות, אין לה אף שער, עדיין 1-0, אבל היא בזבזה שתי בעיטות. יציאה טובה של גינסבורג, אולי הוא זז טיפה לפני הבעיטה, השופט נותן לזה לעבור, ואנחנו לקראת הביתה הבאה, גולדברג מול אבי רן. ו-2-0 עכשיו. מכבי תל אביב קרובה, קרובה עכשיו לזכייה בגביע. כמובן שסלקטר חייב עכשיו לכבוש, והוא עושה זאת. השער הראשון מן הנקודה הלבנה למכבי חיפה, משה סלקטר. הביתה של מיקי כהן, אני חושב, זה הנקודה המכריעה עכשיו. אם הוא יפקיע פסיכולוגית ואולי גם מעשית, מכבי חיפה תהיה בחוץ. כל כך הרבה מוטל עכשיו על שכמיו של אבי רן, וכמובן, כפי שאמר עכשיו יהודה שרבני, מיקי כהן, מספר 11 הבועט במכבי תל אביב.
איזה מתח. והצירה של אבירן, לא, השופט מצווה על ביתה חוזרת. השופט מצווה על ביתה חוזרת, אולי, אני לא יודע אם נספיק לראות בהילוך חוזר שאבירן זינק לפני הביתה. לא, לא, הצירה אושרה, הצירה אושרה, גבירותיי ורבותיי, הצירה אושרה. כדור פגע בעמוד, ואנחנו עכשיו במצב מעניין מאוד. עדיין 2-1. וברילובסקי שולח את הכדור פנימה, 2-2. שתי החמצות לחיפה עד עכשיו, אחת למכבי תל אביב. אלי דריקס עכשיו הבועט הבא. כדור פשוט מאוד, הטעיה טובה. המון ביטחון והמון קור רוח אצל אלי דריקס. 3-2 עכשיו למכבי תל אביב. ואם קלינגר מחטיא עכשיו, הסיפור גמור. הביתה החשובה מאוד של קלינגר, והכדור בפנים. הוא משווה ל-3-3, אבל עדיין החטאה, זכרו, לחיפה. ובני טבק יכול עכשיו להכריע את המשחק. בני טבק ניגש עכשיו למקם את הכדור במו ידיו. הרגע הדרמטי ביותר במשחק הגמר 1987. הביתה האחרונה, בני טבק, והגביע של מכבי תל אביב. באיזה קור רוח הוא עשה זאת. הניסיון שלו עמד לו בגמר החמישי שלו. וכן, מכבי תל אביב זוכה בגביע המדינה 1987 מול מכבי חיפה בביתות הכרעה. הביתה הזאת של בני טבק הכריעה את המשחק. בירותיי ורבותיי, מסתיים זמן שידורנו עכשיו את טקס הענקת הגביע. אנחנו, עם השמחה כמובן של המנצחים ותוגת המנוצחים, נשדר במהדורת מבט. בינתיים תודה ליהודה שרבני הפרשן שלנו, לצוות שידורי החוץ, כאן ניסים קיביטי המחזיר את השידור לאולפן. על מכבי חיפה בביתות עונשין מ-11 מטרים, זאת לאחר שבתום 120 דקות הייתה